בדיוק! הגיע הזמן להיות גיבור! סופר שרי קקו! מרגישים כמו למטה. כי אנחנו מתקרבים לנחיתה. זהירות ירח, הנה אנחנו באים. תתכוננו לספוג את כוחות הזאבים. איך אתם הגעתם לירח? אנחנו לא טסנו לשום מקום. זאת המפקדה שלנו. אז כדאי שתצאו מפה. אין שיקוי. פי-ג'יי רובוט? המעליות ופתחי המלכודת שעל הגג פה לטיפולך. יפ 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 כמה טוב שוב להיות פה. זו הייתה משימה מוצלחת. כן, אבל המקום הזה לא היה אותו דבר בלי החבר הרובוטי שלנו. תודה, פי-ג'יי רובוט. מכונת ריקודים. כוח פי-ג'יי, תחגגו את הניצחון! פגישות הלילה, הצלנו!